זורק, סתם נגיד לדוגמה, חצי שעה, ואז אחרי חצי שעה אני יוצא מפוקוס. קשה לי נורא להחזיר את הפוקוס, לאמן את זה להיות עם קשב לאורך טווח. אם אתה יוצא לפוקוס, לחזור לזה מאוד מהר. זה כמו אימון, כאילו ריכוז זה כמו שריר שאתה יכול לאמן. איך אתה מאמן אותו? כמו בחדר כושר עכשיו, שאתה הולך ואתה מרים משקלים, ואז גם יש את השלב של מגיע הקשב, ואתה שם צריך לשים עוד יותר פוקוס ולעשות את העוד אקסטרה חזרות האלה, אז בדיוק אותו דבר עובד העניין של הריכוז. ברגע שאתה נגיד עושה 10-12 קליות, זורק 10 דקות, לא משנה מה, יש איזשהו שלב שאתה יוצא מפוקוס, אתה צריך לזהות קודם כל שיצאת מפוקוס, לפתח את המודעות הזאת, ואז ממש לראות איך אתה מחזיר אותו כמה שיותר מהר. זה יכול להיות לנשימה, זה יכול להיות להתמקד ממש בסל, רק לראות את הטבעת, זה יכול להיות להגיד לעצמך איזה משהו, זה יכול להיות להתמקד באיזושהי פעולה טכנית. מה שאני רוצה שנעשה, זה לקצר כל פעם את הזמן שבו אתה יוצא מריכוז. מה זה אומר? אם כרגע לוקח 5 דקות לחזור לאותה רמת ריכוז שהיית בה לפני, ברגע שאתה יוצא, אני רוצה שנקצר את זה ל-4, ואז ל-3, ואז ל-2, ואז ל-1, ויהיה איזשהו שלב שזה כבר יהיה כמה שניות. למה? כי אתה מאמן את השריר הזה של הריכוז ממש כמו חזרות בחדר כושר. ברגע שאתה יוצא מפוקוס, אתה מאמן את עצמך להחזיר אותו כמה שיותר מהר, ואז לאורך זמן, לאורך כל האימון, אתה תהיה ברמת קשב הרבה הרבה יותר גבוהה. אתה תצא מפוקוס, אבל אתה תלמד להחזיר את עצמך יותר מהר אליו.